מה קורה חברים יקרים, ברוכים הבאים ללבלים, כאן אמיר החום עורך התוכן בערוץ והם אנחנו בעוד סרטון של חדשות הגיימינג. השבוע הוא שבוע מאוד מאוד מיוחד עבורי, בתור מנהל הקהילה של פלייסטיישן ניישן אני מאוד שמח כי אתמול הייתה השקה של פלייסטיישן בארץ והייתה חוויה אדירה לכולם. נכון, לא כולם הצליחו להזמין קונסולה או לקבל אחת ביום ההשקה, אבל זה לא נורא. להזכירכם, ישראל חיכתה 4 חודשים לפלייסטיישן 4 והכל היה בסדר וזה נשכח. אז חברים, המון סבלנות. בואו נעבור לחדשות, אבל לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לייק, סאבסקרייב ופעמון ויאללה, בואו נתחיל. גיימפליי חדש של המשחק סייבר פאנק 2077 הוצג, ואני אחרי צפייה בו איבדתי את כל ההתרגשות. האמת, המשחק הזה ממש כמו רכבת הרים מבחינתי, עשה לי הייפ, הוריד לי טייפ שוב ושוב כבר כמה פעמים טובות, והשבוע כשצפיתי בגיימפליי האחרון לא התרגשתי בכלל. הגיימפליי נראה לי טיפה מצועצה והגרפיקה בכלל לא העיפה אותי כמו שחשבתי, יש מצב שהכל בסוף יהיה סקאם אחד גדול? אני מקווה שממש לא, אני מאוד אוהב את CD Projekt ולא רוצה שהם יתרסקו פתאום, לא מגיע להם. בכל מקרה, מקווה שברגע שהמשחק יצא יהיו ביקורות ואם הן יהיו סבירות אני אנסה אותו בעצמי, ואז אוכל לתת כאן דעה גם מהעיניים שלי. המשחק Assassin's Creed Valhalla שובר שיאים, כן, נמאס לי כבר לדבר עליו בחדשות אמנם, אבל לא מפסיק להפתיע אותי. ההשקה של המשחק הזה הייתה הטובה ביותר בכל סדרת Assassin's Creed, שמעו, זה באמת מטורף ומפתיע בטירוף. חשוב לציין שזה אך ורק במחשבים, אבל זה גם הגיוני בגלל שכל המעבר לדור החדש, הרבה אנשים כבר קנו לדור הבא ומחכים שיגיע, אז זה די הגיוני, תחשבו, לא כולם קנו כבר לדור הקודם, ואז היה עיכוב עד שהתחיל לדור החדש, אז יכול להיות שגם בקונסולות קרה דבר מטורף, כאילו, ואנחנו לא יודעים עליו אפילו. גם מבחינת הציונים הוא הפציץ, יש לכם רעיון למה דווקא הוא הפציץ, מה היה סוד להצלחה, תכתבו לי בתגובות, לדעתי זה התקופה המדוברת של הוויקינגים שעשתה פה את הקסם. הוכרזו המתמודדים לגיים אוורדס, בעצם משחקי השנה, והופס, תראו כמה משחקים אקסקלוסיביים של סוני יש שם. היה לי ברור, עכשיו אם נדרג את זה לפי מה שאני חושב, אז מקום ראשון, The Last of Us 2, כן כן, מחיאות כפיים. מקום שני, Ghost of Tsushima, כן, מחיאות כפיים. 3, Animal Crossing. 4, Final Fantasy. 5, Hades. 6, Doom. לדעתי זה הסדר, זאת גם דעתי האישית לגבי המשחקים. גילוי נאות, אני לא שיחקתי לא Hades ולא Final Fantasy, הסתמכתי על סרטונים שראיתי ודעות של אנשים שגם הגיעו למשחק בלי ציפיות, אז על זה אני מסתמך, יכול להיות שאני טועה, בוא נראה מה יהיה. טים סטיוארט, סמנכ"ל הכספים של אקסבוקס, הצהיר שמייקרוסופט רוצה שהמשחקים של בתסדה יעבדו בצורה הכי טובה ועם הגרפיקה הכי יפה על האקסבוקס. הוא טוען שבתסדה לא רוצה לקחת את המשחקים שבעצם מהפלטפורמות הקיימות, פלייסטיישן ונינטנדו, אלא רוצה בעצם שכל מה שיגיע לגיימפאס, שזה כנראה או הכל או הרוב, ירוץ הכי טוב על האקסבוקס. עכשיו, אני אישית חושב שזה מוזר. כאילו, מה מפתחים יגידו לעצמם? נזרוק על פלייסטיישן ונינטנדו ונפסיד את כל הקהילה, בטח למה לא? אני אישית בתור מפתח וגם בתור גיימר אומר משהו כזה, אתם רוצים אקסקלוסיבי? תעשו. אל תהרסו את מה שכבר קיים ויוצא לכולם, כאילו זה יהיה... פשוט יהיה מוזר. זה כמו לתת לבן אדם עוגה ולחבר שלו לתת אותה עוגה עם מלח, מה הקטע? לא מבין את החשיבה של אקסבוקס, כאילו ילדותי כזה ולא לחשוב יצירתי. כאילו מה המשתמשים שלכם ירוויחו? שהמשחק יעבוד בצורה הטובה ביותר על האקסבוקס? וואו, איזה מגניב, שטויות במיץ, תחרות חומרה ולא תחרות של תוכן, איזה ירידה ענקית באיכות של התעשייה הם מביאים. אני אישית אומר לכם, התחרות תמיד צריכה להיות תוכן, וגם לדעתי אחת כזאת שלא פוגעת באף קהל. עדיף שיוציאו איזה 100 אקסקלוסיבים מאשר שישחקו מלוכלך. משחקים Among Us? אז תשמעו את זה. ב-10 בדצמבר, בגיים אוורדס, תוכרז מפה חדשה למשחק. מתרגשים? אני שיחקתי בו כמה פעמים בודדות, והאמת שהוא היה אחלה והרעיון שמאחוריו גאוני, צריכים עוד משחקים כאלה לדעתי די דחוף. המשחק Demon Souls מקבל תשבוכות מטורפות. המון אתרים, גם ישראלים וגם בחול, משבחים את המשחק המדובר. Demon Souls, למי שלא יודע, זה אבא ואימא של אדון Dark Souls. ודי המשחק הזה שהנחיל את העולם המטורף הזה של כל הסולס לרגלנו היחפות והמפחדות, כי המשחק הזה פשוט קשה ברמה לא נורמלית. המשחק עבר רימייק מטורף מהסוני 3 ל-5 והוא נראה פשוט מדהים. מעבר לכך שהוא אקסקלוסיבי, בנוסף,
אני עכשיו כבר מודיע שהזמנתי אותו וכנראה שאשחק אותו בלייב בקרוב. הייתם רוצים לראות לייב של המשחק הזה? תגיבו כן אם אתם רוצים, וכן אם אתם לא רוצים, כן יעשה לייב בכל מקרה. המשחק גודפול גם הוא שק בעולם והוא נפילה אחת גדולה. בואו נדבר על זה. גודפול היה אמור להיות החוויה הפשוטה אך המיוחדת בו זמנית. שילוב של ריידים עם החברים ומשימות מגניבות שמצריכות סקיל, בעצם הדור הבא של הגיימינג. הגרפיקה נראית אחלה, לי אישית מרגיש כאילו הכל מוחלק שם מדי, וזה לא מרגיש לי מחובר ללור של המשחק. קשה לי להסביר את זה, זה פשוט לא מתחבר לי. נחזור למשחקיות, המשחק מרגיש טוב בסך הכל ברוב הביקורות שראיתי. אישית עוד לא יצא לי לחוות, אבל כן אני רואה שריסקו אותו. מבחינת גיימפליי, כל המכניקה מרגישה די אותו דבר, ומדברים על זה שהאויבים מטופשים וצפויים מאוד. חבל. עלילה מאוד מאוד קצרה עם משימות בנאליות שחוזרות על עצמם וממש טיפה מפות, לא ככה אמור להיות משחק ריידים. לדעתי הם היו צריכים להוציא יותר מודים פלוס מפות, אמנם זה לא היה מתקן את זה שעלילה קצרה ולא מרגישה חשובה כל כך, אבל זה פחות היה מוסיף תוכן. אנשים עזבו את המשחק מאוד מהר וכנראה שזה גם הנפילה שלו. נקווה לטוב, אולי נראה הנחה משמעותית עליו בקרוב או שדרוג משמעותי. מה אתם אומרים? תנסו או לא? תכתבו לי בתגובות. זהו חברים, עד כאן חדשות הגיימינג של השבוע. נהניתם? אני מקווה שכן. עוד משהו אחד, בואו תספרו לי מה אתם הולכים לשחק הסופש. כנראה שבשבוע הבא אני אפתח את הדיסקורד, אני בונה עליכם שתעפו עליו ותבואו לשבת איתי שם. שיהיה לכולם סופש מענה, מלא בגיימינג ושפעולים, ועוד דבר באמת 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 אחרון, אל תשכחו לעשות לייק, סאבסקרייב ופעמון, וניפגש בשבוע הבא.